חיית לילה, כתבה ריקי זקן. בשעת לילה עולות תמונות, מגיעות מחוץ לכחול ונפגשות עם הלב. לא התכוונתי לחרוז בשעת לילה, רציתי לחלום, לא לקטוף מילים, אבל עלו מחשבות פרועות שהחזירו יום ישן שהתרחק עם הזמן. ככה, מחוץ לכחול, הגיעו תמונות, נסחפו מעל גל טועה שבקושי נראה. ואפילו שקשה לזכור יום רחוק שהפך לאפור, בכל זאת יצאה תמונה שקופה יפה. מתוך לילה לבן, מחוץ לכחול, צצה אפיה מחושפת עם שרבית ועם כתר ועם כל היתר. אמרה שקפצה לבקר כי שמעה באזור פעימות לב ממהר. ואני לא רציתי להאיץ, רציתי שהיא תישאר, אבל היא רק קפצה לבקר. מכאן היא חייבת להמשיך להתעופף אל מקום אחר. וכשאתעורר את מתח אל תוך הבוקר, אזכר על חלומי אשמור ולא אספר. שבלילה הגיע פיה אותי לבקר. ויש לי הוכחה, היא השאירה לי מזכרת מתחת לשמיכה.